בן 12. לא מזמן עברתי מקריית אונו לסביון, ועכשיו אני התחלתי בית ספר חדש, אני בעצם לא מכיר באף אחד. אני לומד כבר שבוע בבית ספר חדש. אני מרגיש טיפה נבוך. אני לא מכיר את הילדים כל כך טוב. אשמח מאוד אם אתם תתייחסו לאיזושהי סצנה מסוימת, אוקיי? או לדמות אחת שאליה התחברתם יותר. אני מעדיף לא להצליח בלימודים, ולא משנה, רק שיהיו לי הרבה חברים ושאני אהיה בחברה. מאשר להצליח בלימודים ולהצליח בהכל, אבל להיות בודד. אני לא יודע איך לגשת אליהם. אני לא יכול לצחוק איתם על דברים שהם צוחקים עם החברים שלהם. זה אחד הסריקות הטובות, כן? עומר, רוצה לבוא אליי? סביון זה מקום נורא ירוק, זה קצת יותר שקט. בקריית אונו היה יותר רעש ויותר, לא יודע, כמו שמחה כזאת. יותר אהבתי את זה שם. הייתי מעדיף לגור שם אפילו באיזה צריף, אבל להישאר בקריית אונו עם כל החברים. מה אתה עושה? ביצת שניצל, רוצה לטעום? כן. אני מבשל בערך מגיל 5. בישול זה נורא מעניין אותי, גם בגלל שהם מכינים את האוכל וזה נורא טעים, אבל מצד שני זה בעצם סוג של כימיה. סוג של ניסויים כאלה. היא לא יצאה כל כך יפה. היא שבורה. אני אנסה לעשות את זאת, אולי יצא יותר יפה. למרות שיצא לך אחלה חלמון, כן, אבל... לא רך, לא קשה. באמצע זה בדיוק מה שהיה צריך, אבל נראה לי שאתה צריך לעשות חדש. זה קצת יותר מדי. אמא שלי, היא לימדה אותי לבשל והיא הביאה אותי לתחום הזה. תראי איך זה נשפך. חם? חכה, זה יתקרב. אני נורא אוהב להתחפש לפסל רחוב. אני אוהב לחשוב על הרעיון ולהכין את התחפושת בעצמי. מדי פעם אני משתתף בכל מיני פסטיבלים כאלה לפסלי רחוב. מה שאני אוהב בלהיות פסל רחוב זה שאני מתחת למסכה, אני מתחת לאיפור, ואז אני יכול לעשות כל מיני דברים בלי שיודעים שזה אני. אני מגדיר את עצמי לא כל כך ביישן, אבל מול אנשים שאני לא מכיר, לפעמים אני יותר מתבייש. זאת הפעם הראשונה שאני הולך לפעולה בצופים, בשבט החדש. אני קצת מתרגש. בקריית אונו מאוד אהבתי את הפעולות בצופים. אני חייב להתגבר על הביישנות שלי והפחד. אין לי ברירה, אני חייב להשתלב. 16. יש לי רגעים לפעמים שאני רואה אותם והם כל כך מגובשים. זה נראה כאילו הם אחים, ממש, כאילו מאז שהם נולדו. וזה קצת קשה להיכנס לזה. איך היה? נו. בסדר, כאילו, הוא היה שונה. איך קיבלו אותך? הם התייחסו לזה שאתה חדש? לא, לא ממש הציגו אותי. הרגשת זה היה שונה. שונה? כן, גם מבחינת הילדים, איך הם מתנהגים. הם כאילו כל הזמן הולכים בחיבוקים כזה, יד אחד על השני, שזה... אין לי כל כך בעיה עם זה. אבל אתה לא רגיל לזה? כן, אני לא כל כך רגיל לזה שהם כאילו כל הזמן ביחד, אחד עם השני. אתה צריך לתת לזה זמן וגם להתרגל, ברור שזה מוזר. אני חושבת שכדאי לך להיות כמו שאתה, באמת, כאילו אל תפחד, כי אם בקריית אונו היית פופולרי והיו לך חברים, אז אני סומכת עליך שגם פה זה יקרה, זה יהיה יותר מהר ממה שאתה חושב. זאת השכונה הישנה שלי, בקריית אונו. פה גדלתי, בקומה שביעית. עכשיו אני הולך לפגוש חברים שלא פגשתי הרבה זמן. נורא כיף לשחק שוב עם חברים שלי מקריית אונו, כי לא ראיתי אותם הרבה זמן, וזה חברים שאני באמת מתגעגע אליהם.
סביון נחמדים, הכל. כן, הם בערך כאילו כמו פה. אפילו שזה נראה כאילו שהם שחצנים וזה, הם דווקא בסדר. יש איזה מישהי שאתה אולי מחבב. בינתיים לא, למרות שיש שם נחמדות. עוד תחביב שאני נורא אוהב, שהוא בעצם חלק נורא חשוב מהחיים שלי, זה הקסמים, חוץ מהבישול. נטע, תבחרי קלף. זה? ואני מסתובב. לחתוך עוד פעם. הקסמים נותנים לי תחושה נורא טובה שאני מספק אנשים. עכשיו, אני הולך לעשות משהו נורא מהר ונורא קצר, אוקיי? אני הולך להכניס את העד לתוך הכיס של ליאור ולפתוח את החבילה נורא מהר ולשלוף את הקלף של נטע. הכי כיף זה לעשות קסם ואז לראות את הפרצוף של האנשים שהם אומרים, וואו, איך עשית את זה? ואני אשלוף את הקלף שלה. וואי, טוב נועם. טים הוא חבר שלי מקריית אונו. אנחנו אוהבים לבשל ביחד והוא אלוף בקינוחים. אני לעומת זאת לא כל כך טוב בזה. שברת גם את הביצה החמישית? כן. ומספיק. ועד כמה זמן? 20 דקות. ככה בערך, כן? כן. קצת פחות אולי? כן. ככה. ככה זה מולי לא לכאן. אבל כן. תשמע, ביום הראשון דיברנו על איך היה בחטיבה, כולם אמרו שהיה משהו ממש חסר, ומה שהיה חסר זה אתה. כן, גם אני מתגעגע אליהם. בסדר, זה לא נורא. זוכר, סיכמנו, כשמסיימים את התיכון, טסים כן, טסים לאמריקה. לדעתי, מה שיעזור לך להשתלב בחברה, זה כל מיני דברים מגניבים. נניח שאתה מבשל גם, זה מגניב כזה, אתה תוכל לבשל לכיתה כל מיני דברים. נראה טעים. וואי, נו, זה ממש טעים יצא. נכון. כזה נוזלי גם. נכון. חשבתי אולי להזמין כמה חברים לארוחה. רגע, מה, אתה רוצה ממש ארוחה שלמה להכין? כן, זה יכול דווקא לעזור לי, נראה לי. איך? כאילו, גם הזדמנות להיפגש, גם להיות עם החברים. אני לא יודעת אם אתה ממש קולט איזה חתיכת פרויקט זה. בוא נחליט קודם כל כמה ילדים אתה רוצה. נראה לי בכיוון של 15. 15? זה המון. זה ממש המון. אז 12. 12? האמת שעד היום אפילו לא הזמנת אותם לפה. נכון. אני רוצה כאילו רק את הבנים. רק בנים? בלי כן. בנות? לא יהיה משעמם? לא, בסדר. אתה יכול לקחת את זה על עצמך? נראה לי כן, כאילו אני אשקיע. כן. אין לך איזה פחד שזה לא יצליח, כי אם זה לא מצליח זה פדיחה. כן, נכון. אני מזמין את החברים שלי מהכיתה. אני לא יודע כמה יבואו. אמא שלי הציעה שאפגש עם השף, צחי בוקשסטר, כדי שייתן לי קצת טיפים לקראת הארוחה שאני עומד להכין לחברים מהכיתה. אני פוגש אותו במסעדה שלו בתל אביב. צחי? קח את זה ל-133 מכאן. היי! מה העניינים? מה אתה עושה פה? אמא שלי אמרה לי שאני יכול להתייעץ איתך. ואתה שומע בקול אמא שלך כל הזמן? לרוב. חכה רגע, בוא נשב בחוץ לדבר. מישהו יכול להחליף אותי פה? דבר. התחלתי בית ספר חדש עכשיו. לא צחוק, זה נראה כאילו זה קל, אבל האמת שאני עברתי את זה בכיתה ד' או ה', זה היה די גינו. כן, אז גם כאילו לא ממש חלק בזה. אז חשבתי שזה יהיה נחמד לעשות ארוחה כזאת. אני עובד ככה כבר שנים, זה עובד. אתה נותן לאנשים אוכל טוב, הם אוהבים אותך. עמדת בשר? יופי, בדיוק ככה. נהדר. ותן, חזק, קדימה, מה קורה? אני עושה קצת ככה, אני מעיף אותה מיד ליד, אתה שומע את הפאצים? תקשיב. תלחץ שיהיה דחוס. יאללה, להרים. ככה? כן, להניח. בזמן שזה במקרה, אנחנו רואים שיש לנו לחמניות בגודל הנכון, חסה קצוצה, קבוצות של עגבנייה, והכי חשוב, אתה יודע להקפיץ? אתה נוסע קדימה ונותן ברקס. אז כאילו, כן? בכיוון הזה? אתה בכיוון, אתה יכול שתי ידיים אפילו. כן, זה. יופי, רק תיזהר, זה חם, כן? כן, כן.
נוסע קדימה, יפה! עכשיו, המבורגרים, תיקון קטן על מחבת, לשים על תבנית, ואז לתנור חם לכמה דקות, אבל לא לשכוח אותם, שלא יהיו עשויים מדי. שלוש ארבע. זאת בעצם הפעם הראשונה שאני מארח חברים מהבית ספר החדש בבית. אני די מתרגש. הזמנתי גם חברים שאני פחות בקשר איתם, ומהם אני חושש שאולי הם לא יכולים, שאולי הם לא רצו לבוא. הכי גרוע מבחינתי שיהיה זה שיבואו ממש קצת ילדים. להפוך גם אותם? כן. אמא, יצטרכו לשמוע. זה לטעימה. אוקיי. מי זה? היי, שפירה. נועם, אתה רוצה לגשת? היי, דוב. פרטנר. אז הנה נגלה ראשונה. יש עוד. זה הספיק. היי, תודה, אח שלי. מלפפונים חמוצים. הצ'יפס לדעתי. יש עוד. עוד צ'יפס. הנה עוד צ'יפס. אפשר לסמוך עליך? שאלה של המיוטר. אני צריך מתנדב. שפירה, בוא. אני רוצה שתיקח איזה קלף שבא לך. תיקח את הטוש, תחתום עליו, חתימה. עכשיו, שים אותו בפה, בין השיניים. אני לוקח גם קלף, לדוגמה 5 טילטן. אני גם חותם עליו. לא, ולחלה עם החתימה שלך, 5 טילטל עם החתימה שלי, כן? ידיים. מה עכשיו? ידיים. תסתכל עליי. רק אני. מלך עליי עם החתימה שלך. כן. עכשיו תורך. היו לי חששות שזה לא יצליח, שלא יבואו הרבה ילדים ושהאוכל יגיע באיחור, אבל החששות האלה כאילו נעלמו בשלב מסוים. ראיתי שהולך מצוין, שאוכלים ונהנים. אני חושב שהם יותר יעריכו אותי בזה שעשיתי להם ארוחה שלמה, שהשקעתי ובישלתי. אני מקווה גם שעם כאלה שהייתי פחות בקשר, אני עכשיו אצליח להיות יותר בקשר. עכשיו, אחרי הארוחה הזאת, אני מרגיש יותר פתוח עם החברים, אני מרגיש שאני יותר איתם ויותר כמוהם. אני מצפה שיהיה לי יותר קל ולהמשיך להשתלב, כי עוד יש עבודה. נראה לי שאת הרוב עברתי, אבל יש את הפינאלה, את הסוף. עכשיו צריך לסדר. כל הכבוד, נועם. כן. אמא, תראי! עשית את זה. יפה!